טוב, חברים, אנחנו מדברים על הוואפלים שלנו. וואפלים ש... זה בפלות. סליחה? בפלות. עם בא. וואפלים. קשי. עוד בצופים, החבר'ה קראו לזה... בפלות! ריקמן, יש בפלות! אמא שלי קרא לזה... בפלות? אמא, אפילו הממם שלי קרא לזה... בפלות! במערב! כולם קוראים לזה בפלות! מתערבים? על ופל. על בפלה. ופלים או בפלות? איך אתם קוראים לזה? בפלות. הצביעו והשפיעו בבפלות.co.il.